אז את הגולם הקמנו כבר קפה קהילתי, כדי לחבר את האנשים ולחזק את הקהילה. צריך להבין שהמקום הזה מבוסס עלינו ועל הקהילה שלנו, כך שאם אנחנו לא נרשמים כדי להפעיל את הגולם, אז הוא לא יכול לפעול. כל האופרציה הזאת מתנהלת על ידי מתנדבים, שהם גם הטבחים, גם המוזגים, גם המלצרים וגם הפיקולו. ושתדעו לכם, הכי חשוב, הפיקולו. יש המון דרכים להתנדב בגולם. אפשר לבוא למשמרות, אנחנו צריכים עזרה עם ההצטיידות. מי שטוב בזה ואוהב את זה, יכול אפילו להכין אוכל עבור הגולם, ואם יש לכם חיבה מוגזמת לאקונומיקה, אפילו בזה נשמח להתנדב. בלעדיכם זה לא יעבוד. את הגולם!